שמעתם את ראש הממשלה נתניהו מדבר בישיבת הממשלה היום על זה שהוא מתכוון להתחיל השבוע לקדם מחדש את ההפיכה המשפטית. אני אצטט מה הוא אמר. נתכנס השבוע ונתחיל צעדים מעשיים באופן מדוד ואחראי, אבל בהתאם למנדט שקיבלנו לעשות תיקונים במערכת המשפט. איזה קול בריטון סמכותי. אז נכון שזה נשמע מלא בביטחון עצמי עם הקול בריטון שלו ואזרחי ישראל וכן הלאה. אבל האמת היא שהוא יודע טוב מאוד שרוב העם לא נתן לו מנדט להרוס את מערכת המשפט. זו האמת. אנחנו רואים את זה בכל הסקרים. אנחנו רואים את זה בהפגנות הקטנות והקיקיוניות של מה שנקרא תומכי הרפורמה, ואנחנו רואים את זה בקרב כמעט כל המומחים מכל תחום שאתם יכולים לחלום עליו, ואנחנו גם זוכרים שהוא והליכוד הסתירו את המהפכה המשפטית הזו בזמן הבחירות. והדבר השני שחשוב לזכור הוא שלמרות הביטחון המוחצן והכל בריטון, נתניהו רועד מפחד. הוא רועד מפחד להתקדם עם המהפכה הזו, כי הוא מבין שהציבור נגדו, הוא מבין שהעולם ינדה אותו, הוא מבין שסוכנויות הדירוג ידפקו את כולנו ויורידו לנו את הדירוג, ובסוף האזרחים ידפקו מזה בעליות מחירים, בהתפרקות של הכלכלה, בפגיעה מטורפת בביטחון של ישראל ובהרתעה של ישראל, והוא כמובן גם רועד מפחד מהקואליציה, בתוך הקואליציה שיש לו בהובלת יריב לוין. אבל שלא יהיה ספק לאף אחד, לא במחאה, לא באופוזיציה ולא בקואליציה. כל שינוי חד צדדי בחוקים שמשנים את מבנה המשטר בישראל ומחלישים את הדמוקרטיה הישראלית, ייתקל בקיר ברזל של מחאה אזרחית. אנחנו אמנם לא אלימים, למרות שמנסים לצייר אותנו ככאלה, אבל אנחנו לא מתכוונים לוותר ולא מתכוונים לתת לאף אחד לגלח לנו 1% מהדמוקרטיה. נבחרתם וזה זכותכם למשול נכון, אבל בממשלה, במשטר דמוקרטי יש גבולות לגיטימציה ואנחנו לא ניתן לכם לעבור אותם. תרדו מהטרלול הזה שמעניין רק את האגפים ההזויים והמושחתים של הקואליציה שלכם, אבל מעט מאוד מהציבור, ותשקיעו, ריבונו של עולם סוף סוף, ביוקר המחיה, באלימות ברחובות, במערכת החינוך המתרסקת ובמחירי הדיור. חלאס.